וברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, אבל אנחנו פה ומיד אנחנו מתחילים ליום לפני שנגיד שלום, ותודה למתן פלג שהגיע לפה. כיף לראות אתכם. מה העניינים? בסדר, ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם, תודה. איתמר פליישמן! יניב, מה קורה? מה עולה? איפה אתה? לא רואים אותך, לא טלפון, לא תלויה, פאקס, משהו. אני רוצה לדבר איתך, אחי. אני רוצה לדבר איתך. הכל טוב? בסדר. יפה. תראו מי נמצאת פה היום, לראשונה בפטריוטים, אמילי אמרוסי! לראשונה בערוץ 20. אבל? וואו, גזמן, בשעה טובה. תשמעי, מקובל פה בדרך כלל בפטריוטים, שמי שמגיע פעם ראשונה, אז הוא מספר על עצמו את תהליך חייו. מה החשבון הבנק שלו? לא, תהליך חייו מההתחלה עד הרגע שהוא הגיע לפה. פעם אחרונה שנפגשנו היה באיזה אתר סקי בצפון איטליה, אני מרגישה בטמפרטורה, לא יודעת מה אצלכם בבית, פה אותה טמפרטורה כמו שם, מינוס 3 מעלות. יפה, אבל מה את עושה היום, מה כאילו, בוא תגידי לצופים. מה, אתה צריך לשאול אותי? לא, מישהו לא מכיר. מגישה ברשת ב', בעלת טור בישראל היום, כותבת כתבות בסוף השבוע של ישראל היום, מפרסמת ספרים לילדים בהוצאת ידיעות ספרים, מנחה סדנאות כתיבה וכן הלאה. וואלה, היא אובר קואליפייד לשולחן. בסדר, טוב, אז נתנחם בפינת השמאלני המוקדם עמוקה. ביני אשכנזי! מה קורה? חג ריבונות, לא? כן. שקט, לא אמרנו שום דבר. הכל בסדר? הכל מצוין, 100%. אתה מוכן לקראת חלת הריבונות? אני מוכן לקראת חג הריבונות או הפרטאצ'ה הקבוע של נתניהו, אני מוכן לזה. יפה, טוב, בסדר. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, אם זה בסדר מבחינתכם, תביאו לי את הפטיש בבקשה, אין פטיש. בואו נתחיל. בום. Morning to all of you. Welcome to Jerusalem again, Brian. We have serious issues to discuss. They're so serious that they cannot even wait for COVID-19. אוקיי, יש דברים שלא מחכים. גנץ אמר אתמול שהדברים יחרקו לאחרי הקורונה. ראש הממשלה אומר היום, לא, דברים לא מחכים. הילד שקד היום ראיינתי אותה ברדיו, היא אמרה שזה הולך להיות דרדלה, הסיפור הזה של הריבונות, שעל הבקעה כבר זה ירד מהפרק, שזה הולך להיות משהו קטן, לא יודע מה נכון, לא יודע מה יהיה, אבל רבותיי, תגידו לי, מחר ה-1 ביולי, זה מתחיל התהליך. לאן אנחנו הולכים? אנו באים? מתנוש. אני חושב שמשהו כן, על משהו כן יחילו ריבונות, לא בגלל ישראל, זה בגלל שזה דבר טוב לדונלד טראמפ. לבייס שלו הוא כן צריך להראות שעל משהו הכילו ריבונות בארץ ישראל, זה טוב לבייס האבנגלי. לא יודע אם זה משמח את אנשים על השולחן, שהשיקולים הם שם ולא פה, אבל זאת עובדה. אתה חושב שזה אלה השיקולים? אתה חושב שזה לא, יש גם שיקולים של נתניהו, בוא. נתניהו יכיל על משהו. אני מעדיף שאם כבר לבחור על משהו, זה על בקעת הירדן, אבל אם אין ברירה, משהו עדיף על כלום. איתמר. אני לא חושב שיהיה סיפוח. וואלה. בכלל? אני קצת שמח מזה, אני חייב להגיד. למה? לא יודע, אני לא מרגיש שאנחנו בשלים לדבר הזה. בתוך הסיטואציה הזאת, לא, אמרתי לך את זה פה פעם, אני מפחד מאפקט התנתקות הפוך. אוקיי, אנחנו עושים את המהלך הכי דרמטי שעשינו כאן, מה זה הכרזת המדינה ברמה של הגבולות של המדינה וכולי. לא, התחילו ריבונות, לא, לא, ברמה של קביעת הגבולות. אוקיי. מאז הקמת המדינה לא היה דבר כזה, ואתה עושה את זה באופן חד צדדי, בתוך מציאות קטסטרופלית, בלי קשר לסיפוח, כשאתה לא יודע מה היה המחיר הביטחוני, ואז יקרה לך מצב שהישראלים, שרובם בכלל לא מתעניינים בדבר הזה, לא מעניין אותם. לא יודע, מומו פיל ברדיו, דיברתי איתו... אני מודה שאני פחדן, מומו פיל מדיירקט פולס, דיברתי איתו היום ברדיו, הוא אומר שיש 10 מנדטים שרוצים ריבונות, שעברו מהשמאל הימין שרוצים ריבונות. לא יודע מאיפה הוא מביא את הנתון הזה, אבל אתה רואה בכל הסקרים, גם של מומו פילבר, שאין עניין בזה. פשוט אין עניין. ואם יש לך אירוע שאין לאזרחים עניין בו, והופך לאירוע שלילי, כמו ההתנתקות, שגם לה לא היה כזה הרבה עניין, זה לא נכון. זה יכול להיות אסון. זה לא נכון פעמיים. אני אשמח מאוד שתהיה סיפוח, אבל זה ייקח שתהיה החלת ריבונות, זה ייקח פרנסה מהרבה אנשים. מתן למשל ימצא את עצמו נטול פרנסה, נדמה לי. יש כמה אנשים גם בימין וגם בשמאל, זה פשוט יגמור לנו את הלחם שממנו כולנו אוכלים. חיים על הסכסוך, על שום דבר לא מחשב. אבל נתניהו אמר עוד משהו, כן, גם ביני צריך להיות מודאג, פשוט ייגמר ביום בהיר אחד נקום, וכולנו נהיה ישראלים, והוויכוח נגמר. יהיה נורא נורא משעמם, ולהרבה אנשים לא תהיה עבודה. אבל נתניהו אמר עוד משהו, וזה גורם לי מיד להתיישר. אני לא כזאת ביביסטית, אני בכלל לא ביביסטית, אבל הוא גם לא מצליק אמין בהם. כן, כן, אני בנטיסטית. אבל הוא אמר היום את המילה איראן, וברגע שהוא אומר איראן, אני נהיית שלולית ביבי, ואני מוכנה לתת לו הכל ולהאמין לו להכל. הוא אמר בסיפור הזה מול גנץ, תשמעו, יש דברים שצריך לטפל בהם עכשיו, ואיראן גם כן על הפרק, ובהקשר הזה שהוא אומר איראן, אני אחרי ביבי. טוב, נו, זה ברור שזה היה בלוף מההתחלה, הרי לא היו מפות רציניות עד הרגע, עד הדקה ה-90, עד לעכשיו, אף אחד לא נתן לנו מפה סופית, אבל אני מתחבר לפליישמן לחלוטין.
זה מעניין לי את הסבתא. יש פה מובטלים, בסדר? יש פה מחלה, מגפה עולמית. על מה אנחנו מדברים? על איזשהו סיפרוח, סיפרוחון, את מי להזזל זה מעניין. וגם אם יש 10 מנדטים, אתה יודע מה? אני מקבל את מה שפילבר אומר. כי יש באמת ימין, אתה יודע, ימין חזק, הארדקור, בטח 6 מנדטים של הציונות הדתית, ועוד איזה 4 בליכוד. עדיין, זה לא 10% אפילו, זה לא עדיין 10%. אגב, אשרף אל-אג'רבי מהרשות אמר לי היום גם כן ברדיו שהם בכלל מעדיפים מדינה אחת, שוב הפלסטינים מעדיפים מדינה אחת. מאוד רציונלי, למה שלא יעדיפים מדינה אחת? הם לא רוצים את הרשות. אבל ברוך ידיד פה, הפרשן של הערבים של ערוץ 20 אמר היום שאבו מאזן יתפטר אם יהיה ריבונות. הוא לא התפטר על כלום. אתה יודע, זה כמו שאריה דרעי מתפטר. זה כמו שאבו מאזן, זה לא נכון. לא, כאילו, שהוא כל פעם אומר, אני מתפטר, אני הולך, תחזיקו אותי. מה, אילון, אני אוהד מכבי תל אביב בכדורגל, אברהם גרנט ייבש לנו את החיים, תמיד אמר, אני אתפטר, אני אתפטר, בסוף הוא לא אמר, תמיד הכסף מונח שם. קודם כל צריך לעשות סדר לגבי ערבים, ובאמת ברוך ידיד יכול לספר לך על זה. הערבים חיים בתוך דאולת אל פלסטין. מבחינתם יש מדינה כזאת, והם חיים בה בשטחי A וקצת ב-B, אבל בנייר המסמכים של אבו מאזן יש סמל וכתוב על זה מדינת פלסטין. קודם כל, זה התוגע. ממש ממש לא. היום היינו בוועדת הכספים, והגיעו נציגי משרד המשפטים ונציגי היועמ"ש, והתנגדו לנוהל שאנחנו רוצים להעביר בנושא אחר, בנושא סעיף 46. התנגדו בכל תוקף, אמרו, אנחנו אולי זה בכלל מניעה משפטית, אולי זה ככה, אולי ככה, ואמרנו להם, שמענו אתכם, דעתכם לא התקבלה. אנחנו רוצים להעביר את הנוהל הזה, ואנחנו נצביע עליו בקרוב גם אחרי כמה שינויים שאנחנו עושים. אז אני שואלת שוב, ועדת ההיתרים כפופה לעמדה של היועץ המשפטי? טוב, ועדת ההיתרים, בואו נתחיל מההתחלה. ועדת ההיתרים ומנדלבליט לא מאשרים לנתניהו לקבל 10 מיליון שקלים מתנה. התקפה קשה של נתניהו על מנדלבליט בתגובה, גם אמיר אוחנה מצייץ הערב. יש לנו את הציוץ של אמיר אוחנה אגב? הנה אמיר אוחנה, כך נראית רדיפה. ראש התביעה הכללית והיועמ"ש וממלא מקום פרקליט המדינה, ממשיך לפגוע במראית פני הצדק ופועל בניגוד עניינים. מי שהופתע שהוא מעדיף להקשות על מימון הגנת ראש הממשלה, כנראה שהוא מעדיף שיופיעו מולו בבית המשפט עורך דין במימון דל ורזה, ולא עורך דין צמרת במימון משמעותי, פרטי ולא ממשלה. מה דעתכם, אמילי, תתחילי את השאלה. 10 מיליון שקל עולה עורך דין, אנחנו לא במקצוע הנכון. באמת? כאילו, זה הסיפור? לא, לא, דיבר פה בתיק ענק. כן, אבל... דיבר פה בתיק להרבה שנים. הרבה שנים, לא יודעת. נגיד, בטווח של שנתיים יש פה מישהו שיקח הביתה כמה מיליון. ואת יודעת, גם לוקחים פה את עורכי דין הכי טובים במדינה, פחות או יותר. אז השאלה שעולה בי כאדם מאוד חובב את השכבות הנמוכות, אני מסתכלת על זה ואני אומרת, מה היה אם היה מישהו שאין לו חברים עשירים? מה היה אם היה נאשם ש... הסנגוריה הציבורית. הסנגוריה הציבורית. אבל אין לו 10 מיליון שקלים. אז מה את רוצה שהסנגוריה הציבורית תייצג את נתניהו? לא, למה לא? מה רב הסנגוריה הציבורית? מי היה מאמין שבאמת ככה עולה ייצוג משפטי? זה קורה פה? סנגוריה הציבורית, אמילי. סכומים לא סבירים. גם לגבי הסנגוריה הציבורית וגם לגבי הכספים. קודם כל, אנחנו רואים פה שכבת משפט כזאת ענקית שפועלת נגד ראש הממשלה, פועלת כל המערכת, מה זה שכבת משפט? שנה, נכון, כל המערכת. כל המערכת, 19 בדיקות משטרתיות ב-25 שנה. דור שלם רודפים אחרי הבן אדם הזה. 333 עדים... אבל נדבר על השנייה, נו, די. 333 עדים יש במשפט הזה. לבן אדם אין משכורת גבוהה, רשם בבית המשפט העליון מרוויח יותר מראש ממשלת ישראל. צריך להבין את הדבר הזה. הבן אדם הזה, הוא ומשפחתו משועבדים, כל ראש ממשלה, למען עם ישראל והציבור. ושלא לדבר על התיקים של התקשורת שזה במסגרת תפקידו. לא, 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 אבל הטיעון הכלכלי שהוא לא גומר את החודש, מה זה לא גומר את החודש? הבן אדם לא מרוויח יחסית לתפקיד שלו. וכולם נגדו. אפילו עכשיו, הרי פה בערוץ הזה נחשף, שאפילו היועצת המשפטית של ראש הממשלה פעלה נגדו, יש שם ניגודי עניינים. כולם רודפים אותו. בואו קודם כל להעמיד כמה דברים פה, נעשה קצת סדר בדברים. קודם כל היועץ המשפטי לממשלה חיווה את דעתו לוועדת ההיתרים, כי ועדת ההיתרים במבקר המדינה פנתה אליו ואמרה לו, תגיד לנו האם הוא יכול לקבל את המימון או לא. אמר מנדלבליט, הוא לא יכול לקבל את המימון. עכשיו, אני מסכים עם הימין בטענה אחת, שזה לא הגיוני שהתובע בתיק מנדלבליט הוא זה שיבוא ויגיד לנתבע, אתה לא יכול לקבל מימון. זה אני מסכים, וגם התייעצתי עם לא מעט משפטנים ועם לא מעט פרופסורים למשפט שאני לא חושב את שמה, אבל בוא נאמר שמהצד השמאלי של המפה, שכולם אומרים, זה לא טוב. זה ללא ספק מעלה איזשהו חשש של ניגוד עניינים. אבל בוא נדבר על התכלס עצמו, אסור לקבל מתנות. ספנסטר פרטיג' הוא חבר עסקי. זה חשוף וגלוי. אין פה, אתה יודע, איזשהו שוחד. שנייה, ינון, הוא חבר עסקי של ראש הממשלה, והוא גם עד במשפט של ראש הממשלה. זה לא יכול להיות שהוא יקבל... אני גם עד במשפט של ראש הממשלה, ואני אמרתי היום, שאם יהיה עד סטארט של 10 מיליון, אני תורם 100 שקל. רק 100,000 איש יתרמו 100 שקל כל אחד. קבצן, אני אשים יותר. בגלל שאני חושב שמותר לו לקבל כסף להגנה, מותר לו, בבקשה. מה זה מותר?
מי שואל אתכם בכלל? באה המדינה, באה המדינה. לא, יש חוק, מה אחי? שנייה, שנייה, תן לי לדבר, בבקשה. איש ציבור אסור לקבל מתנה, שיחזירו כל מי שנסע לקרן וקסנר את המיליון שקל שהם קיבלו הטבה לדבר. אשכרה. בואו נתחיל בזה. לא מיליון שקל. אוקיי, מיליון שקל זה העלות. אבל עזוב את קרן וקסנר, ותפסיקו למכור לנו את הקשקוש הזה, שלא מקבלים מתנות כאלה, בטח לא אחרי גילינו. וקסנר זה היה כסף נקי. כן, ברור. בטח לא מה שאחרי גילינו לשופטי בית המשפט העליון. אבל אני מדבר על העניין העקרוני. נעמדת פה מערכת הכי חזקה עם מונופול לשימוש בכוח משפטי, בכל הכלים שראינו גם, בחקירות נתניהו, מלעשות לידים תרגילים מלוכלכים ומלחלט את כל הרכוש של אלוביץ', שאין גבול למשאבים שלה. כשעומד נאשם מולה, היא לא קובעת מאיפה הוא יביא את הכסף וכמה הוא יביא את הכסף, לא משנה מי הוא. כי כשהוא נכנס לבית משפט, שאתה לא תקבע לו, מי אתה בכלל שתקבע לו? כשהוא נכנס לבית משפט, כשהוא נכנס לבית משפט, מה זה חוק? זה הקביעה של היועץ המשפטי. רגע, שנייה, תפנה אותי לחוק. חוק המתנות, אני אפנה אותך, אין בעיה. שמה, שעזרה לא, הוא לא, אבל כשהוא נכנס לבית משפט, שנייה, שאני אסיים, אני אבל רק אסיים, תודה רבה. כשהוא נכנס לבית משפט, הוא לא ראש ממשלה, הוא אזרח שעומד מול המערכת הכי חזקה במדינה. או שהמדינה, אוקיי, או כל מי שהיה מעורב בתיק הזה, התחייב שבמקרה של זיכוי, הוא מחזיר את כל הכסף שהם הוציאו לחקירות. מה זה שטויות האלה, תגיד לי? זה לא דמוקרטי. ועוד ניגוד ענייני, והבן אדם שהוא גם היועמ"ש וגם פרקליט המדינה מדבר על ניגוד עניינים. תגיד לי, על מי אתם עובדים? זה הסכמנו. מה זה הסכמנו? אז מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? אני נותן לך לדעת. תגיד לי מה עושים עם זה, זה מה שאני רוצה לדעת. שואל אותך, אז מי אתה רוצה שייתן את חוות הדעת? מי אתה רוצה שיענה במקום? לא היועמ"ש. אז מי? יש ועדת היתרים. מה הוא קשור לזה? למה הם פונים אליו? הם רוצים להוציא את הארמונים מהאש, כי הם פחדנים. לא, הם פחדנים? אתה רוצה להגיד לי שמתניהו אנגלמן, האיש שהוא מונה על ידי ראש הממשלה, הוא שמפחד? רגע, אז מי יפתור את הבעיה של יועמ"ש ופרקליט המדינה ביחד? למה זה פחות מטריד את השמאל או את מי שרודף אחרי נתניהו? למה אתה אומר? מה עושים עם זה? למה אתה אומר? למה אתה אומר? אם אני פתחתי את זה, למה אתה רוצה שזה מפריע לי? תודה, תודה. חוזרים אחרי הפרסומות, בבקשה. תודה. הלאה, אנחנו הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך. כך נראה יום הזעם של עומדים ביחד בהפגנה מול משרד האוצר בירושלים. ביבי נתניהו, אתה מציג את עצמך כמנהיג דגול. לכאורה, עוד הפגנה חברתית, מנסים לשתף פעולה עם מאבק העצמאים ומשלבים איתם ידיים, אבל לא חושפים שהמטרה חשובה יותר מבחינתם, היא פוליטית, להפיל ממשלת ימין. אין זו הפעם הראשונה שעומדים ביחד רוכבים על מצוקה חברתית. כך למשל בהפגנת יוצאי אתיופיה שהייתה לפני פחות משנה בעקבות הריגתו של סלומון טקה בידי שוטר. פעילים שעומדים ביחד לא רק שהשתתפו בהפגנה, אלא גם לקחו חלק מרכזי בארגון המחאה. נראה שעומדים ביחד שבו חבר ולטמן הוא ארגון שמאל קיצוני שרוכב על המצוקה של נפגעי הקורונה כדי לקדם אג'נדה פוליטית מובהקת נגד החלת הריבונות. טוב, תראו, המצב קשה, קשה מאוד, כלכלית, לא קל, לא רק אצלנו, בכל העולם, אבל אנחנו מתמודדים פה עם בעיה מאוד קשה, יש מצוקה אמיתית של הרבה מאוד אנשים, נכנסים גורמים פוליטיים, הארגון הזה גם במחאת האתיופים נכנס ועורר פרובוקציות בעניין הזה. ארגון פוליטי, מטרה פוליטית, האם לגיטימי, האם לא לגיטימי, אני רואה כבר את המצמוצים שלך, בני, לא להתחיל, חכה, קודם אתה נדבר, בבקשה. בכיף, תודה. כן, גם ביקשתי להיות ראשון, כי חשוב פה להבין את הקונספט הרחב. קודם כל, ארגון עומדים ביחד, זה ארגון שמקבל מאות אלפי דולרים מהקרן לישראל חדשה, קרן פוליטית זרה, אוקיי? קרן תעמולה שמאל קיצוני במדינת ישראל פועלת בשליחות של קרנות זרות, פוליטיות זרות, עם אג'נדה ברורה של שמאל קיצוני. עכשיו, צריך לראות את כל המאבקים שהם עושים, זה הכל להציס את החברה הישראלית. עכשיו, אני רוצה שתבינו, בארצות הברית כמעט חזרו למלחמה הקרה עם רוסיה, בגלל שהשימו אותם שהם ימנו קצת פוסטים בפייסבוק. פה ארגוני תעמולה במימון זר ושל ממשלות זרות עושות פה דברים מטורפים ששום מדינה לא הייתה מסכימה, זה דבר שהוא אנטי-דמוקרטי מיסודו. וצריך להפסיק את הדבר הזה. פשוט חייב להפסיק את הדבר הזה. אני, קודם כל, אם תרצו, אין לכם תורמים זרים? אז אני אגיד לך שקודם כל, תנועת אם תרצו, רוב התורמים שלה, בי פאר, הם ישראלים רגילים, וגם אנחנו פועלים, לא במימון של ממשלות זרות. לא הייתם מוכנים לחשוף את התורמים שלכם. לא הייתם מוכנים. תנועת אם תרצו, מעולם לא קיבלה אגורה מממשלה זרה, כי אנחנו לא פועלים בשם ממשלות זרות. אוקיי, כן. ושום קרן פוליטית זרה לא מממנת אותנו. אז אתה לא יכול להשוות.
בסדר, אוקיי. אוקיי, אז עניתי לך. האם אנחנו... עניתי לי, אבל לא, עניתי לי, אבל כמובן שלא שכנעת אותי, כי אני רוצה לדבר על המהות של הדברים, ולא על עוד פעם על סיסמאות האלה. כי אתה תמים. אתה רוצה לדבר על המהות, כי אתה, אני לא רוצה לדבר על הדבר. אבל תן לו, תן לו לדבר. אתה רוצה לתת לי לדבר? אני שמעתי את הטיעון שלך, אני יכול לחזור עליו. בבקשה, דבר ביני. תן לי לכרוך את החבל סביב חברי. נשמע עיניים, דבר. מה שאני מנסה להביא, בוא נדבר תכלס על הדברים האלה. אני לא מבין את כל ההתממות הזאת ואת כל הגלגולי עיניים. הפגנה זה דבר פוליטי. המסר שהם רוצים להעביר הוא פוליטי. זכותם של אנשים לבוא ולהגיד, אנחנו לא מרוצים מהשלטון, ואנחנו רוצים להחליף אותו. למה זה כל כך נורא? אנחנו רפובליקת בננות? האם אנחנו... קודם כל כן. אנחנו... קודם כל כן. אז קודם כל לא, כי מדינת ישראל הולכת מחיל אל חיל ומשכן של אור. שנייה, אמילי. אפשר להתייחס לעצם העניין? לא, אני לא מוכן להתייחס. האם הם אידיוטים שימושיים, אנשים שעמדו שם בהפגנה? כן, הם אידיוטים שימושיים. האם מצוקתם של העצמאים היא רצינית וזעקתם אמיתית? כן, האם ראוי שתפילים, לצעוק את זה ולא משנה מי מממן את הדפסת השלטים? כן, האם אנשים קורסים פה במדינה הזאת? צריך לדפוק על כל השולחנות האפשריים? וגם אנחנו עשינו את זה ב-2006, גם הצד שלנו, מועצת יש"ע מימנה את מחאת המילואימניקים במסווה של מחאת ישראלים רגילים, כשהיה גוף מאחורי, וזה בסדר. אם את תפגיני, גורמים פוליטיים זרים יממנו אותך וידחפו אותך, אני אבוא ואני אגיד לך, תגיד, מה הבעיה עם חופש הביטוי? א', אני לא יודע מה זה להפסיק את זה, בקטע של החופש ביטוי, עם עמותה שפועלת כחוק, מיסוי עמותות, שקיפות יותר גדולה. אוקיי, סבבה, אבל זה דיון אחר, ואני שקיפות, דבר שני, אני לא מבין למה אני הבן אדם היחיד שאין לו תורמים זרים, ואני קורא מכאן לכל התורמים הזרים להגיע אליי. דבר שלישי, ברור שצריך לצעוק את הצעקה של עצמאים, אבל יש כאן איזה סוד שהוא מתחבק קצת מתחת לפני השטח, עם המימון של הקרן החדשה. מי זה האנשים של הקרן החדשה שנותנים את הכסף? מי זה הדמונים? מי זה האנשים האלה? זה טייקונים יהודים מארצות הברית. טייקונים לכל דבר ועניין. לא, הוא מחמם שלות. טובים. בסדר, נדבר שנייה על הקרן. לא, נדבר על הקרן החדשה. זה קרן פרטית, זה לא קשור לממשלות. אני אגיד לך מה מפריע לי בזה. אנחנו שומעים בשבועות האחרונים זעקה מטורפת ומוצדקת מהיהודים בארצות הברית שהמצב שלהם קשה בקורונה, שיש עלייה באנטישמיות, שהם מסתבכים שם בין כל הצדדים הניצים במהומות הגזעיות שם. ואיכשהו, היהודים העשירים של ארצות הברית, וגם עלתה הצעה אצלנו שניתן כסף כדי לסייע להם. למה היהודים העשירים שלהם בארצות הברית, אני שואל את עצמי, למה חשוב להם לבוא להציס פה במקום לעזור לחברים האזרחים שלהם שם? שאלה. יותר מלהציס. למה לך שהם לא עוזרים להם? זה לפגוע בריבונות של מדינת ישראל. אוקיי, טוב, רבותיי, בואו נמשיך. נושא הבא, בבקשה. עכשיו, יש כאלה שאומרים, מדובר באורבא פרח, מדובר באיזה קונספירציה, יש כאלה שהייתי אומר מטרילים, מנסים להפחיד מצד אחד, מה שעומד לנגד עינינו, אדוני יושב ראש, בראש ובראשונה חיי אדם. חיי אדם זאת האחריות הכוללת, הראשונית, הבסיסית של הממשלה, של הבית הזה. אוקיי, ועדת חוץ וביטחון אישרה את הצעות חוק האיכון הסלולרי. יש הרבה מאוד בעיות, האופוזיציה מעכבת את זה, עושה, מכניסה מקלות בגלגלים, אבל בואו נדבר קצת על הקורונה. מי רוצה לפתוח? אני. כן, בבקשה. מה המקלות בגלגלים האלה? מדובר בהצלת חיים, ובהצלת חיים ברור שהכל נדחה, כן? גם בהלכה אנחנו יודעים, דוחים את יום כיפור, דוחים את הכל בלמי. כן, מקלות בגלגלים. זה, צריך להקן טלפונים סלולריים. ראיתי את ניצן הורוביץ היום צייץ נגד זה. אבידר קוראים לו אוקיי, אז כמו שמותר לשוטר לפרוץ לבית אם הוא יודע שיש שם אלימות, ולהפר את הפרטיות של יושבי הבית כדי להציל את האישה מהאלימות של בעלה או את הילדים מהאלימות של האב המכה, כך גם למדינה מותר, ואני מקווה מאוד בני שתסכים איתי, שזה בהחלט לא, משהו מידתי לא, ונקודתי. לא, לא, את טועה לחלוטין, כי זה לא מידתי. כדי להציל את חיינו. את טועה לחלוטין, כי זה לא מידתי, כי כששוטר פורץ לבית שהוא חושב שיש לו יסוד סביר להביא שקורה שם איזשהו פשע כן. חמור, זה נקודתי, רגעי, בא, נכנס, יוצא, שהשבק פורץ לי לפלאפון, וזה גוף ביוק חשאי... אז לא להשתמש בזה. רגע, אינון, זה גוף חשאי שיכול להכניס אותי למעצר, לכמעט יותר מ-72 שעות... על זה שהפרת את הקלות ביצר, לא מעצר, לבידוד. לשבק יש סמכות בחוק שלו להכניס אנשים למעצרים. זה לא בחוק הזה. רק דקה, אני מדבר על הסמכות של השבק. אוקיי. סמכות שלו להכניס אנשים... ונגיד שיש לסמכות שזה פסיד יצירה. רגע, בלי לראות עורך דין. עכשיו, אין לי בעיה. זה שצריך לעשות תיקונים, אני מסכים, אבל למה גוף הביון החשאי של מדינת ישראל? לא הבנתי, אבל משהו. מה, הכניסו עכשיו בגלל אנשים שהפרו בידוד למעצר בלי עורך דין? לא, אמרתי אם זה מה שהשב"ק עושה, אז בואו נקפל מעכשיו, זה בלי קשר לקורונה. אמרתי שאני לא חושב שגוף הביון החשאי צריך לעקוב אחרינו ולעשות איזשהו מדע. בסדר, תראה, אני מתחבר לטיעון, אבל אני אומר דבר אחד. אתה צריך תמיד שיהיה לך את הקו שאתה אומר, אוקיי, ממתי אני משתמש באמצעי קיצוני, אנחנו במצב קיצוני. השב"ק לא רוצה. זה לא נכון. למה? השב"ק אומר שהוא לא רוצה. השב"ק לא אמר שהוא לא רוצה. לא, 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 ל
שנייה. הוא אמר שהוא לא רוצה שזה יהיה בחקיקה. הוא אומר, תשתמשו בכלי, רק תעשו את זה הוראת שעה. ועם כל הכבוד, במדינות דמוקרטיות, אנחנו לא עושים בדיוק מה שראשי השירותים החשאיים רוצים, עושים מה שהממשלה מחליטה. נכון. אוקיי? אז בוא נתחיל בזה. הדבר השני הוא שכרגע אין לך ברירה, אין לך כלי יעיל, ורק כאילו בשביל הידע, המדינות שהתמודדו הכי טוב עד עכשיו עם הקורונה, טיואן ודרום קוריאה, השתמשו באיכונים כאלה בדרום קוריאה. לא של גופי הביון. שנייה, בדרום קוריאה, מה זה משנה מי המפעיל? זה הכי משנה. מה זה משנה מי המפעיל? כי מי שאוסף עליך את המדרגת פלאצ'מן, זה משנה. אז בוא נאמר, אתה יודע מה, אני זורם איתך. אתה מוכן אבל שכמו בדרום קוריאה, הממשלה, לא גוף הביון, גם ייכנס לכרטיסי האשראי שלך? אתה מעדיף את זה? אין לי, אני חושב... זה מה שאתה מעדיף. פליישמן. של איזה פקיד במשרד המשפטים יהיה לו את כל המידע על האשראי שלך, ולא השבק שיכול להיות עליו פיקוח במקרה נקודתי. השבק שיכול להעיר אותי באמצע הלילה ולשים אותי במעצר מגלי. גם המשטרה יכולה. לא. גם המשטרה יכולה. זה לא הסמכויות של המשטרה. אני אתן לך דוגמה אחרת. חוסם עורקים, כן, הוא דבר לא טוב. הוא יכול לגרום לנמק ואפשר למות מזה. יחד עם זאת, אם עכשיו היד שלך נקטעת, אז חוסם עורקים יכול להציל את החיים שלך. אבל מתן, לא אין לי מחלוקת ישראל, שצריך לא מעקב, יש לי מחלוקת על הגוף. זה לא שמדינת ישראל סובלת מקורונה. זה כדור הארץ חולה בקורונה. כרגע אין טכנולוגיה אחרת למעט לשבק, להסתייע באיכון הזה, שיעשו את זה. זה לא נכון, כי בקוריאה, כי בקוריאה. אגב, אני אומר לך, גיא באוזניה, העורך שלנו שמדברים עכשיו על סגרים, על בני ברק, על ערים אחרות, שמחזירים את הסגרים. את אשדוד רוצים לסגור. אשדוד זה העיר הגדולה שרוצים לסגור, יש שם התפרצות מאוד מאוד גדולה. קריית גת שמה, רמלה, אני לא זוכר אותי, אבל זה ערים הגדולות. אגב, לפחות... לא, אז אני רוצה לשאול אותך באמת, ביני, מאיזה מספר של חולים, מתים ומונשמים, אתה חושב שיהיה אפשר להשתמש בכלי הזה? למה לחכות? פליישמן, אין לי מחלוקת איתכם שצריך לעשות איכונים, אבל אנחנו סטארט-אפ ניישן. למה גוף הביאות? בוא נראה, אגב, ציוץ של מנכ"ל משרד הבריאות היום, מאוד מעניין, של כאן חדשות, מנכ"ל משרד הבריאות, למואב ורדי, הייתי מעביר חלק מהאחריות, וקלמן ליבסקין, סליחה, הייתי מעביר חלק מהאחריות למשרד הביטחון. משרד הבריאות הוא הרגולטור. שינוי מדיניות, כן? שמשרד הבריאות פתאום מדבר, רגע, יכול להיות שאנחנו יכולים להעביר פה את האופרציה למשרד הביטחון. אתם בעד, נגד? אתה גם למשרד הביטחון? לא, אין לי בעיה עם זה, כי פה, מה משרד הבריאות אומר? משרד הבריאות אומר, אני לא גוף שיודע לבצע. משרד הביטחון הוא יודע לעשות מכרזים, הוא יודע לבצע. יש פה הבדל עצום, כי משרד הביטחון, שהוא מבצע את זה, אין לו סמכויות לקחת אותי ולשים אותי במעצרים מנהליים. זה מה שמפחיד אותי. אני רוצה בתור אימא להתחנן רק שמשרד הביטחון גם ייקח אחריות על משרד החינוך, כי מה שקרה לאחרונה במשרד החינוך ממש שיבה על איזה מפקד שזורק. כן, זה מה שאנחנו רוצים, קצינים בכירים שיחנכו את הילדים שלנו. חיל החינוך. חיל החינוך. טוב, יאללה, בוא נמשיך. הגשתי הצעת חוק שמסדירה את עניין ניגוד העניינים אצל שופטים. גם שופטים הם בני אדם, בדיוק כמו פוליטיקאים, וצריך להיות דין אחד על כולם. בכללי ניגודי העניינים של השופטים אין פיקוח, אין בקרה, אין חוקיות. כל אחד עושה דין לעצמו, זה עומד להשתנות. מספיק לך, אוקיי, חוק קלמן, אני קורא לזה, בעקבות שורת תחקירים של קלמן ליבסקין במעריב, איילת שקד מביאה הצעת חוק, שבעצם תראו, ביני, תשים לב, כן, כל מה שהשמאל עושה לימין כל הזמן זה חרב פיפיות. הם אומרים, אתם מושחתים, זה מתפוצץ להם בפרצוף, מגלים שהם מושחתים. אתם מטרידים מינית, זה מתפוצץ להם בפרצוף שהם מטרידים מינית. אתם, מה עוד דוגמאות, כל דבר, עכשיו, אתם, כל המערכת הפוליטית עשו אותה מושחתת, כל החקים והרשמים שלו, כולם מושחתים. עכשיו אומרים לבית המשפט העליון, אתם גם תאבידו. ניגוד עניינים, זה יהיה בחוק. בבקשה, תעמדו גם אתם. רק דבר אחד, אתה שוכח, שכשהשמאל אומר, זה לא אותו דבר, אז רוב הימין מסתכל ומאמין. לא, נגמרו הימים האלה, אני לא מסכים לך. לא, הצביעות הזאת היא מבנית. הצביעות הזאת היא מבנית. איפה אתה לא רואה אותה? בהסתה נגד ראש הממשלה מול כל אחד אחר, אתה רואה איזה השתקה. אתה רואה עכשיו עם אופר שלך מה שהיה. עזוב, הצביעות הזאת היא מבנית. נדבר על אופר שלך אחרי זה. כל האינסרט הזה, זה הסיפור, אחי, עזוב אותך מהשמאל, זה הסיפור העצוב של הימין. אילת שקד יצאה ממשרד המשפטים, חרב בין השיניים פתאום. פתאום היא אומרת היום, החתול לא יכול לשמור על השמנת. דין שופט כדין עובד ציבור. איפה היית? איפה היית 4 שנים? איפה התחבאת עם הנפשות הזאת? לא עשתה שום דבר. לא עשתה כלום. באמת? עם את כל המילים שהיא אומרת היום. אל תפגע בגיל ברינגר. הנה, תכף את הדוגמה הכי טובה. גיל ברינגר הוא איש טוב, זה לא קשור, היא אחראי. כן, הדוגמה הכי טובה של... חוק היומאשים ומתן כהנה. היא רצתה את חוק היומאשים, והיא לא העבירה אותו איך שהיא יצאה מהממשלה, רוצה את חוק היומאשים. גם במקור זה כלום לא ישתנה, כלום לא ישתנה, עד שהאנשים האלה פשוט לא יפחדו שלא נלך להצביע להם. הם פשוט כל פעם יצאו מהממשלה, וואו, צריך לעשות ככה וככה. לא, אבל החוק עצמו, תגיד, אבל נדבר על החוק עצמו. איזה חוק? זה חוק יח"צ. אוקיי, מעבירה את זה בשביל לעשות לעצמה יח"צ. היא לא מאמינה בכלל בחוק הזה, את השרת המשפטים הייתה פוסלת אותו. אבל עקרונית זה חשוב. מה זה? עקרונית זה חשוב. זה לא יקרה, זה מה שאני אומר, תתעוררו, די עם הדיבורים, זה לא יקרה שום דבר. אמילי,
תודה. איילת שקד, את נראית נפלא, אני רוצה לדעת מה הדיאטה שלך, בבקשה. והשאלה היא באמת, זה נכון שצריך להחזיר סוף סוף את הידיים אלינו, לריבון, האזרח, שבאמת נלקח ממנו המון, אבל איך מגנים על מיעוטים? אני אשמח שתעני לי על זה, מתן, איך מגנים על מיעוטים? רגע, אבל תורביני עכשיו, שנייה. לא, זה בסוף יהיה איזושהי נקודה שהריבון מחליט משהו. איך פה, מה קשה מיעוטים פה? הריבון מקדם. כי כשיש גם שופטים שהם לא רק נבחרים, וזה לא עובד רק עם השיטה הנחמדה הזאת של קלפי, יש לנו גם הגנה על מיעוטים. אני חושב שמי שפגע במיעוטים של מדינת ישראל זה השמאל והשמאל הקיצוני. כי כשאנחנו דיברנו על השתלבות, שירות בצה"ל ושירות לאומי, השמאל עצר את זה והערבים עצרו את זה. ביני. אני מציע לדבר על המהות עצמה. עומדת שרת... בוא, תעלה את השיח ברמה. עומדת שרת... כשדיברנו על דיאטות. לא. עומדת שרת המשפטים לשעבר ומציעה חוק שהיא יודעת שהוא פייק לחלוטין, כי עם כל הכבוד, השופטים... בכל שנה יש להם רשימת מניעויות. הרשימה הזאת מתפרסמת. ואם הם עוברים עליה? הרשימה הזאת מתפרסמת שנייה. הרשימה הזאת מתפרסמת. אז פלילי? כרגע זה לא פלילי. הזאת... כרגע אין שום פיקוח והם עושים מה שהם רוצים. הרשימה... כלומר, אם פוגלמן יש לו מישהי שבמניעות שלו, במניעות שלו, והוא רוצה עכשיו מגבילית. לשפוט, אז הוא אומר, אוקיי, אני מוציא אותה מהמניעות שלי, אני לא, עכשיו שופט, ואחרי זה אני מחזיר. זה מה שהיה אבל. אבל זה מה שהיה וזה לא פלילי. אבל גם ניגוד עניינים הוא לא פלילי. אבל לחברי כנסת הוא כן פלילי. רגע, אינון, אינון. ניגוד עניינים הוא לא פלילי. תקשיב לשמות. תעמידו לה את המדינית. הנה ניגוד עניינים. שר המשפטים יעקב נאמן, ניגוד עניינים. שר לביטחון פנים אביגדור כהנא, גיבור ישראל, ניגוד עניינים. רובי ריבלין, ניגוד עניינים. נתניהו לא יכול לקבל כסף להגנה המשפטית שלו, ניגוד עניינים. תגיד אם אתה מסיים את הרשימה. זה פייק ניוז, כל מה שאמרת הרגע. למה פייק? כל מה שאמרת הרגע. מה פייק? תגידי מה פייק. אני אענה. כל מה שאמרת הרגע לא פלילי. ומה שהיה... העמידו אותם לדין. גמרו לאנשים את הקריירה, אנשים הלכו הביתה. העמידו אותם לעבודות שלהם. הלכו בזפת ודוצאות. העמידו אותם לדין על הפרת אמונים. לא על ניגוד עניינים. אז למה לא מעמידים אותם לדין על הפרת אמונים? כי אין הפרת אמונים בניגוד עניינים. אין הפרת... שנשיאת בית המשפט העליון יושבת ודנה בתיק שבעלה מייצג... אז מה תגובה לקלמן? דחתה את כל הטענות שלו. עזוב, די, די, די. כל הטענות שלו. כל מי שהופיע בבית משפט, כל מי שלמד משפטים, כל מי שעסק במקצוע הזה, ולצערי עסקתי בו כבר כמה שנים, יודע שזה לא... הטענות פשוט לא מבוססות. אוקיי. זה מה שאני רוצה להגיד, כל הכבוד לקלמן. באמת, כי כל כך חסרים לנו עיתונאים כאלה, מימין ומשמאל. נכון, יישר כוח. יאללה, בואו נמשיך. שיטת הסניוריטי היא שיטה רעה שצריכה הייתה לעבור מן העולם כבר מזמן. היא לא מביאה בחשבון לא התאמה, לא כישורים, לא מקצועיות. נשיא בית משפט עליון זה תפקיד חשוב וצריך לבחור את השופט הטוב ביותר שיעמוד בראש בית המשפט, לאו דווקא השופט הוותיק ביותר. זה תיקון ראשון בשורה שלמה של תיקונים שצריך לבצע במערכת המשפט. אוקיי, להכניס את כל המערכת לשיקולים פוליטיים. סליחה, הם לא היו במגדל השן, הם מביאים את עצמם, הם בוחרים את עצמם וכל הסיפור הזה. המערכת הפוליטית, כמו שקורה במיטב המדינות הנאורות בכל העולם, יקרה גם כאן, זה יהיה בכנסת, אנשים יצביעו ויבחרו את נשיאי בית המשפט העליון. איתמר, תתחיל. כן, א', קודם אמרנו על הילד, אם יש משהו שאני באמת מאמין לו, זה סמוטריץ', החלום שלי שהוא יהיה שר משפטים. היחיד שהעיז לעשות שם משהו קיונקי ואין מה לעשות נגדו, והוא קצת סייקו וכל הדברים האלה, כאילו לא רואה בעיניים. אגב, תשים לב שהם מתפקדים כאופוזיציה פה. לא, הם עושים את העבודה שלהם, תצא, אל תבינו נכון, כאופוזיציה עד עכשיו הם עושים עבודה מצוינת, אבל זו עבודה קלה להיות אופוזיציה. לגבי הסניוריטי, כן, זה, אני לא מבין, עוד פעם, היה לנו ממשלת זהב להעביר את הדברים האלה, עם שרת משפטים, שאגב, בוועדה למינוי שופטים, מינתה שופט בית משפט עליון לעוד 20 שנה, שהוא סופר פרוגרסיבי. או, כך לא נפיל את הדברים האלה, אוקיי. לא? כאילו, אני מאמין לבצלאל, אבל אולי די עם הדיבורים. אפשר מעשה אחד... רגע, אינו, רק דבר אחד. אני לא אוהב שאומרים שיקולים פוליטיים, כי בעיניי זה נבחרי ציבור, שהם צריכים לממש את הרצון שלנו. אז למילה שיקולים פוליטיים יש המון פעמים מטען שלילי. וזה לא מטען שלילי. אתה אומר, אדרבה, שיהיו שיקולים פוליטיים. כי יש להם קהל, יש להם בס, והם צריכים לממש אותו. בטח, אם אנחנו רוב ושלחנו אותך לצורך העניין להיות חבר כנסת, אז אתה... תעשה מה שאנחנו רוצים. כן. מה הבעיה בזה? כן, אם אפשר לחזור רגע לדברים החשובים באמת. איילת שקד רזתה 5 קילו. אני לא הקשבתי למה היא אמרה, וכשאני טענתי כאן בלהט על שינוי שיטת בחירת השופטים, זה היה באייטם הקודם, פשוט כי לא הקשבתי למה היא אמרה. אני כבר אמרתי את מה שהיה לי להגיד לפני כן. אוקיי, בסדר גמור. ביני? חותם על כל מילה, זה דבר ראשון של אמילי. אבל תראה, קודם כל אני מסכים עם בצלאל סמוטריץ' שבאמת הסניוריטי היא שיטה בעייתית, צריך לבחור את נשיא בית המשפט העליון המתאים והמוכשר ביותר. אני נגד זה שהציבור יבחר אותו, אני כן חושב שצריך להיות בוועדה
ועדה של נבחרי הציבור בוחרים. אני בעד שיעיפו את נציגי לשכת עורכי הדין משם, ובתור אחד שעשה זה לא מעט תחקירים. רק אותם? יש בעיה. כן, שיהיה חצי שופטים. מי צייץ? מי צייץ? ערן פוגל מצייץ בטוויטר, לא יודע מי זה. אין גבול לטמטום הגזעני. טוב, מתייחס לציוץ של דינה דיין, מזרחים יושבים בבתי הכלא, והשופטים אשכנזים, ככה זה. ערן פוגל מגיב, אין גבול לטמטום הגזעני של המזרחית המקצועית הזו. מסתבר שעכשיו האשכנזים אשמים גם בזה שיש מזרחים בכלא. סליחה שנולדנו. אמילי, תתחילי. אני לא יודעת. האמת שיש משהו בזה שאתה שואל את עצמך באמת איך זה יכול להיות. גם לגבי ערבים ויהודים, זה אותו דבר. יש כמות גבוהה יותר של ערבים שהם יושבים בבתי הכלא, ואסור לשאול, אסור בכלל לדון בזה, זה משהו שכאיפה שאתה לא נוגע, יש שם פצצת גזען שעלולה להתרגש עליך כמו שהתרגשה על אברי גלעד לפני שבוע. אגב, סתם, עובדה מעניינת, 90% מ... 97% אפילו, אני חושב, ממי שיושב בכלא זה גברים, ואנשים שופטות. כאילו, אולי גם... עלית פה על משהו. אולי זה לא קשור למגדר. אבל זו טענה מעניינת. אבל תראה, בסוף צריך לזכור שאם באמת המספרים מדברים בעד עצמם, הרי מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שוויון הזדמנויות. שוויון חברתי זה הוגו צ'אבס. אבל שוויון הזדמנויות צריך. ואם באמת אתה רואה בפריפריה, איפה ביישובים שיותר כאילו מזרחיים, אתה רואה חינוך פחות טוב, שמקשה עליהם להשתלב. זה נכון. זה מה שצריך לתת. סליחה, אני... רגע, אני מצליח. תכף אני אתן לך, אבל הכל פה נורא עדין, סליחה. כן. מה זה הרפש הזה? מה זה השפה הזאת להגיד למזרחית המקצועית סותם לטפל? לא, זה ברור, אני לא מבין. סליחה, אסור לה להגיד מזרחים יושבים... תראה מה היא כתבה. מזרחים יושבים בבתי הכלא, והשופטים אשכנזים, ככה זה. עכשיו זה עובדות, מה לעשות? אלה עובדות. לא שאין אשכנזים בכלא, אבל רוב האנשים בבתי הכלא הם מזרחים, ורוב השופטים אשכנזים. אלה עובדות. עכשיו אפשר להתייחס לעובדה בלי לתנף, בלי לדבר בגזענות על בחורה, כאילו, לדבר עליה. לא, אני לא רוצה להגיד שזה מזוגניה, כן? אבל אני לא מבין למה אתם נותנים את זה לבמה. כי זה יהיה בכלל פופוליסטי. אבל מה זה הגועל נפש הזה? בסדר, אבל מה זה הדיבור הזה? למה לתת לציוץ הזה בכלל במה? זה דבר ראשון. ודבר שני, באמת אני לא מבין למה אתם נותנים לציוץ הזה במה. כי זה השיח. דבר שני, עוד פעם אנחנו חוזרים לפוליטיקת הזהויות. הדבר הזה, זה פוליטיקת הזהויות. מי המציא את פוליטיקת הזהויות ברשימה הזאת? אתה רוצה לדבר על המהות? אתה רוצה לחפש אשמים או לדבר על המהות? אני שואל אותך, אני רוצה לדבר כרגע על המהות. רק שנייה, יש פה נתונים. כן, דבר על המהות. אני רוצה כרגע לדבר על המהות. אתה כל הזמן רוצה לדבר על המהות, זה מאוד מפריע לי הנושא הזה. זהו, די, נסתפנו אותנו, די. אין לי מה לומר. דבר. דינה צודקת, היא דוקרת נקודה שכואבת, היא אומרת דבר מאוד מאוד נכון. עכשיו, אם דינה הייתה אומרת, השופטים הם אליטיסטים, ומי שמגיע לכלא הוא מתחתית החברה, אז מן הסתם היינו מתייחסים לזה אחרת. אבל אסור לה, מזרחי, תשים לב שלמזרחי אסור לפתוח פפלו. מותר לה לומר, ואני נגד משטור השיח, שתגיד מה שהיא רוצה, אני תומך בזה, אני רק אומר, שימו לב שכל פעם שאתה נגד פוליטיקת הזהויות, זה חוזר אליך בדרך השנייה, גם ישראל השנייה, וגם זה דרך הדלת האחורית. אוקיי, למדתם מה הטובים ביותר. כמה מזרחים יש פה באולפן? אחת. נושא את שם משפחה של בעלה הראשון. כן? את לא מזרחית? חשבתי שאתה מרוסי. לא, אז כולם פה אשכנזים? לא, בדרך כלל יש פה הרבה דווקא מזרחי, ויש פה מלא דוסים, גם היום יש פה הרבה מלא דוסים. התוכנית שלדעתי יש בה האחוז הכי גבוה של דוסים באקטואליה. אני אומר את זה לזכותנו, אני גאה בזה. לא, ודינה בעצמה יושבת פה כאן. דינה בעצמה, נכון, נכון, דינה יושבת פה, ויושבים פה גם הרבה מזרחים, ובעזרת השם יהיו עוד, ואנחנו מייצגים פה את הציבור שבשבילו אנחנו משדרים. חבר'ה, תהיו איתנו אחרי הפרסומות, לא ללכת, אנחנו חוזרים. הלו, חבר'ה, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מריבה לתשע עד רבע עד עשר, והנה אנחנו ממשיכים. אתה מסכים עם ההנחה שאם זה היה דודי אמסלם שמתפרץ ככה, זה לא היה עובר בהתנצלות וביי? אם זה היה דודי אמסלם שמתפרץ ככה, מן הסתם היו נאמרים דברים יותר חמורים, אבל הם היו נאמרים... מה זאת אומרת? מה, לא הייתה התפרצות מספיק חמורה מצדך? לא, אני אומר הדברים מהמילים שהם משתמשים, כולל דברים שדודי אמסלם משתמש כלפיי, ודודי אמסלם ואני ידידים טובים. אני לא מדבר על ויכוח פוליטי. שנייה, אני שומע את זה פעם ראשונה, ואני מעלה פה איזה ספקות. יכול להיות שאני טועה, אבל כן, רוצים תתנפלו חופשי, ויכול להיות שבצדק. אבל יכול להיות שהוא מתכוון שהדיבורים היו יותר קשים על דודי אמסלם, לא? לא, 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 אני שמע, בגלל זה אני שמעתי את זה 10 פעם לפני שהגעתי היום לאולפן, ועל זה נאמר, אף אחד עוד לא הצטער על משפט או על רעיון שהוא לא נתן. זה ממש, ממש, ממש... אז אותי גם המהות. זה היה ממש... זה ממש, ממש היה מיותר. אני לא מבין למה הוא היה צריך להגיד את המשפט הזה וזה. ואגב, אני מסכים שעל דודי אמסלם מתגזנים. מתגזנים עליו לא מעט, אני חושב שממש, ממש מתגזנים עליו. ואני חושב שזה חבל גם על מיקי זוהר. נכון. גם על מירי רגב. נכון, ואני חושב שזה חבל, כי יש הרבה על מה לבקר אותם באמת. יש הרבה על מה לבקר אותם. אז לא היו מעלימים את הרעיון, ולא היו שולחים לפוליגרף עובדות ש... לא, אבל בסוף הרעיון די, נו, אבל בסוף הוא שודר. מה, די, אנחנו ראינו אותו.
ילדות ירסלם הייתה מפתחת. זה היה בתאגיד והתאגיד משדר. אני יודע, וויינט שידר, אני ראיתי את זה בוויינט. התאגיד קיבל את זה וקבע. למה זה שודר בוויינט? מה היה הסיפור? אין לי מושג, אני לא יודע, אני לא עובד בתאגיד, עזבו אותי, אני לא יודע. אם זה היה דודי אמסלם, זאת הייתה המסיבה של השנה, היו מצטטים את זה בכל מקום, ההשתלחות של אמסלם הייתה. לא, אל תגזימי, ירדו על שלך, בצדק אגב, ירדו עליו, אבל הוא התנצל. אתה סותר את עצמך, לפני רגע אמרת משהו אחר. למה? איך נסית את עצמך? למה? אני חושב שירדו עליו, אני חושב שבצדק, אני חושב שהוא התנצל. אני חושב שהיום הוא עשה טעות שהוא חזר עוד פעם על שטות, ושיהיה לו מצטע. מה שאני הכי אהבתי שם זה שהוא אמר, אני ודודי אמסלם ידידים טובים. רבים מחברי הטובים. הפאודל אומר לבסל. אנחנו ידידים טובים, אחי, אבל לך עכשיו תעביר פה איזה סמרטוט, תכין איזה חריים, ובמקום פה לחשוב שאתה יכול לשבת בכנסת. זה בסוף הסאבטקסט של הדברים. נבוא למימונה. אנחנו חברים שאנחנו עומדים בכנסת, אבל בוא, אנחנו לא על אותה במה, אל ת... כאילו... אני אתה יז ואתה תכנן. כשזה מגיע למהות, תן לי להתעסק בדברים, אתה תחזור לבישולים שלך ולמילים המרוקאיות. ולחברים שלך בליכוד, מירי רגב וכל אלה, יאללה, יאללה, לך, לך. לא בטוח ששלח הוא אשכנזי, אגב, שלח הוא אשכנזי, אז לא בטוח. מה נראה לך? לא בטוח. מה זה? שהוא אשכנזי בהתנהגות שלו, לגבי... זה טוב, זה מה שמשנה. כן, זה מה שמשנה, נכון? אני מציגה את עצמי כמזרחית איפה שזה משתלם לי, דרך אגב, זה כן, וזה עובד. כן, יש לך גם לוק די מזרחי, כאילו. כן, נו, דבר. לא, אבל הוא התנצל? עופר שלח התנצל על מה שהיה? כן. לא, הוא התנצל במקום בפני האנשים שם. ואז הם עשו הקלטה נוספת. לא, אני שואל על אמסלם, לדעתי, אם הוא התנצל. לא, עופר שלח. על מה שלה? רגע, אבל מול מה שחשוב... מול הכתבים של ערוץ הכנסת, בלום בגלזגו, הוא התנצל עוד באותו הרגע. ברגע שבעם... עידנה דריתך, אומרים, נכון? כן, כן. אם הוא השתגע ואחרי זה... לא, לאף אחד לא אכפת מה התפרצות. כנראה שהוא סובל מפליטות פה. כי הוא יודע שגם לך אף הפקק פעם, ואתה אומר, אם היה עם טלי אפשרות... למי מאיתנו לא? די! אם כל הפעמים שאף לי מהפקק הקלטות יצאו, לא יהיה מספיק פודיום בישראל. כולם מתעצבנים, כולם אף להם הפקק. אני חושב שזה נוגע פשוט בעצב רגיש של החברה הישראלית, שפה יש תפיסה על ח"כים מסוימים, על מזרחים מול אשכנזים, על איך אנחנו רואים את האנשים, וזה לא, מה לעשות, זה בסוף בא לידי ביטוי, זאת הנקודה. ברור. אתם חושבים שמישהו מדבר איתך על... מול אילן דיין, הרי עופר שלח בחיים לא היה אומר את הדברים האלה. אבל גם אילן דיין לא היה... ועל חברי כנסת השכנזים לא בטוח שהוא היה אומר. והערוץ הכנסת לא היה כונס אותם, הוא פשוט היה מדליף את זה מיד בעצמו לתפוצת נאטו. הם שאלו אותו שאלה מתריסה, אני לא אומר שהתגובה שלו מוצדקת, בטח לא חכמה, אבל הם שאלו אותו גם שאלה מאוד מאוד מתריסה, שעם כל הכבוד אילן דיין לא הייתה... סון, ממתי עיתונאים שואלים שאלות מתריסות? לא, זה דבר לא באמת. בתוך אולפן טלוויזיה, לחבר כנסת של יש עתיד, מה אתה חושב? איך הוא שואל אותו שאלה מתריסה? זה חוצפה, זה כמו לעצור את אמיר השכל. אתה מבין לאן הגענו? כן, כשאתם תשאלו שאלות מתריסות את נתניהו, אז אני אמחא כפיים. איך הכנסת את ביבי לתוך הדבר הזה, אלוהים? קפץ הביבי, איפה זה? טוב, יאללה, בואו נמשיך. שנשאל את שרה. אני חושב שצריך לבחון את מיקומה של גלי צהל, לא כי הרמטכ"ל תומך בהוצאתה, לא בגלל כתב X, בגלל שידור Y. אנחנו אחרי 70 שנה קיימים פה, 72 שנה. לא בטוח שצה"ל צריך להחזיק תחנת שידור כמו פעם, ולכן יש מקום לבחון את זה מהמסד ועד הטפחות. נעסוק בזה בתקופה הקרובה ונקבל החלטה. טוב, גנץ נתן היום לוויינט, חגי העורך ראה אותו 40 דקות, וזאת הכותרת מהראיון. זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. זאת בבקשה, אבל סוף סוף יש ימנים, תפסו מאחז הימנים בגלץ, יש ברדוגו בחמש, יש אמיר איבגי בזה. כן. אוקיי, יש מזרחים, הליינאפ של השידור קצת השתנה. יאללה, נסתכל. לא, לא מדובשך ולא מיוקצך. לא יכול להיות שבמדינת ישראל יש... לצבא, תחנת רדיו כל כך חזקה, צריך להפריד אותה. אז עכשיו אנחנו נסגור אותה. אז עכשיו זה לא הגיוני. כן, אז עכשיו, זה לא צריך להיות, די. תסגור לגמרי. ואני רוצה לחזור לאותה טענה שנתתי. לא רוצה, לא רוצה. אמילי, לא רוצה. אמילי, לא רוצה. אמילי, לא רוצה. אי אפשר. אני רוצה הוגנות, אני רוצה כלי תקשורת הוגן. לא, לא, לא. אם הוא הוגן, אז יש לו זכות קיום. אם הוא לא הוגן, אז אין לו זכות קיום. לא, אבל זה לא להיות, אגב, ימני אמיתי. אם אתה שמרן, תהיה הוגן. אני לא ימני אמיתי. תהיה הוגן, ואני אתן לך שתי דוגמאות. אני נגד אקטיביזם שיפוטי, גם מהשמאל וגם מהימין, ואני לא רוצה שממשלות זרות יאמנו פה ארגוני תעמולה, גם מהשמאל וגם מהימין. די, מתן, מדברים על גלץ, גלץ. וזהו, זה אותו דבר. אבל אני לא רוצה את האדר הביתרי, אני רוצה הוגנות. אני רוצה שיהיה לי עמדות כוח של השפעה בתקשורת. אינון. לי נמאס אם זה לא אותו דבר, הבנת? אז שלא יהיה גלץ. אז שלא יהיה גלץ. אינון, אתה היית בגלץ. אתה היית בגלץ, אני זוכר אותי. אילנה דיין אצל הצבא.
מה הקשר בכלל? מי צריך אותם שם? ביני. אני זוכר את עצמי בתור ילד או אוכל שניצל של אמא ושומע כתבנו בשטחים, ינון מגל. אני זוכר את הדבר הזה ממש ממש. לא עניין אותי אם היית דתי, לא עניין אותי אם היית ימני, זה לא עניין אותי. הידיעות שלך הן אלה שעניין אותי והן היו מצוינות כדרך אגב. זה ברור, רק מקצועי. בתור ילד. איך זה משרת את הצבא? זה רק מקצועי. איך זה משרת את הצבא? היה גם פלטות. זה לא רלוונטי מקצועי. מה שהתכוונתי להגיד שהטיעון שאני רק מקצועיות מעניינת אותנו, הוא כבר פסה, הוא ב-48 הוא נגמר. אני נגד סגירת כל גוף תקשורת באשר הוא, בין אם זה ערוץ 10-13, בין אם זה גלי צהל, בין אם זה... אבל זה פרטי, וזה לא. זה. עכשיו, אתה אומר שצריך להוציא אותה מהצבא, אולי להעביר אותה למשרד הביטחון, אולי ישים אותה... אני לא רוצה את הדבר הזה. יכול להיות, אבל שיהיה אוקיי. אני לא אומר שצריך להחזיק את זה בכוח, ויכול להיות שאתה צודק. אני רק אומר, סוף סוף יש פה התאזלות של התחנה, אז עכשיו מדברים לסגור אותה. לא יודע, אני כל פעם שאני רואה את בני גנץ, פשוט נהיה לי עצוב בלב. די, איזה הורס. אני לא יכול. זה שמאלני להגיד את זה, נכון? הוא בלבל את השפטים. יש לי נשמה של שמאלני, בואי נגיד את האמת, כן? אני קצת שמאלני בפנים. אבל האיש נראה לי, הוא כאילו... אני לא יודע אפילו, זה לא טריפ. לא, הוא דוגמה טובה, גם הוא... כאילו לא איתנו. אגב, אפרופו הילד שקד שאמרת מקודם, היית רמטכ"ל, היית רמטכ"ל, עכשיו אתה נזכר? איך הוא היה רמטכ"ל בכלל? יש לזה באמת, לא רואה את זה. רוצה להגיד משהו, אמילי? כן, חשבתי שזה בלבל את השבטים, כי אני בעד סגירת... מי צייץ? סגור עליי. זה הכוכבת. אוקיי, בצלאל סמוטריץ', תעודת הרבנות של עבריין המין מוטי אלון הייתה צריכה להישלל כבר מזמן, העובדה שהוא עוד מחזיק באחת כזו היא כתם שחור על הרבנות במדינת ישראל. תגובות רבותיי. אתה יודע מי עוד מחזיק? אתה יודע מי עוד מחזיק? רגע, אמילי, חתכו אותה, אז עכשיו היא תדבר. איך? זה לא נשלל עד עכשיו? כאילו, אנחנו צריכים לגלות את זה מציאות של סמוטריץ', שאני פספסתי את זה. אתם ידעתם שהוא רב עד היום ויכול לחתן אנשים ולהקים קהלים למה זה לא אוטומטי בפסק דין? למה זה לא אוטומטי? איפשהו. מה פספסנו? בזה שמורה לא יכול להיות מורה אם הוא מואשם בפדופיליה או בעבירות מין, אבל גם יונה מצקר מחזיק עדיין את התעודה שלו. גם יונה מצקר עדיין מחזיק את התעודה של הרבנות. אז אתה אומר את זה, לטענה די מסייע. לא, אני לא אומר את זה לטענה די מסייע כלום. אני אומר שיש פה לקונה אדירה, אני אומר שסמוטריץ' ברור שהוא צודק. גם פה אני יכול להמשיך לשאול את השאלות שאתם תמיד אוהבים. למה הוא מתעורר עכשיו? למה זה חשוב לו? מי זה מעניין? הוא העלה נקודה שהיא חשובה, ואני מסכים איתו. תראה, אני לא מבין בכלל את העניין הזה, תעודה ממלכתית. למה בן אדם שמורשע עורך דין עכשיו שיורשע במילה בכספים של הלקוחות שלו, בית משפט יכול לשלול לו את הרישיון. זה דוגמה לא טובה, כי זה לא קורה. זה לא קורה, אני אומר שזה צריך לקרות. אדם מורשע בעבירות מין, והוא עדיין יש לו תעודה של רב ממדינת ישראל. השאלה, כמו שאמילי אמרה, איך זה קרה? מי אחראי לזה שהדבר הזה קרה עד עכשיו? אני חושב שזה התעורר בגלל איזה עניין שהוא רוצה להיות רב. כן, הוא רצה ללמד, ואז הוא... לא, הוא הודיע שהוא לא יהיה רב שכונה, הוא הודיע שהוא לא הולך רב שכונה. טוב, אתה רוצה להגיד משהו בעניין הזה, מתן? לא. אוקיי, תודה. פרסומות וחוזרים. אהלן, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר, ותנחשו מה? תכף רבע לעשר, אז בואו נתקתק. זהו, אני ראשון. טוב, כרגיל אין לי כל כך מה להגיד, אבל היום היה היום האחרון של הבן שלי בגן, ויש לי רק שני ילדים, ולא יהיה לי יותר ילדים בגן משנה הבאה, אחרי הרבה מאוד שנים. אני רוצה באמת להרים כוסית לגננות המדהימות של מדינת ישראל, שבאמת, אני לא פגשתי עדיין גננת גרועה, כולם אוהבות את הילדים, מפתחות אותם, הופכות אותם לאנשים אחרים וטובים הרבה יותר, ולא תמיד הן מקבלות את התהילה שמגיע להם. אז באמת, לגננות, מצדיע לכם. מקווה שלא ניפגש. יישר כוח. טוב, אז כמו פליישמן, גם לי אין שום דבר מועיל וחכם לומר. אז אני רק אדבר על זה שאני חושב שממשלת ישראל מבזבזת את הזמן שלה כל זמן שהיא לא נותנת מענק סיוע לעצמאים. אפשר לתת הלוואות, אפשר לתת מענקים, אפשר לתת מענקי עידוד. יש כל כך הרבה תוכניות שעושים, אבל במקום זה רבים על כל מיני שטויות ועל כל מיני תוכניות סיפוח שכמובן לא יצאו לפועל, וזה די חבל ודי מבאס. מזל טוב. תנועת אם תרצו ניצחה היום את ידיעות אחרונות בבית המשפט השלום בתל אביב, בתביעת דיבה, ואני אומר, סוף לפייק ניוז. אנחנו התרגלנו לכך שגופי תקשורת לא פעם ולא פעמיים טועים ומתאים בכוונה אזרחים וארגונים במחנה הלאומי. תדעו לעמוד על שלכם, לא צריך פחד, צריך לנצח.
הילדים שלי בבית כבר המון זמן, יותר מדי זמן, למעשה בערך מפורים. אנחנו ירושלמים, הייתה התפרצות בירושלים, סגרו חלק מבתי הספר התיכון, יש להם חופש גדול שבו הם ישבו בבית והסתכלו על הקירות, בעיקר ינסו לרצוח אחד את השני. יש לי בעיה כעצמאית להתפרנס, יש המון צרות בעולם, אבל אני רוצה להעלות עכשיו כאן צרה אחת חשובה במיוחד, והיא איך אנחנו פותחים את שקיות הסופר כשאנחנו הולכים לקניות בסופר עם מסכה. אי אפשר ללקק את האצבע, בבקשה, הניחו ליד הקופות את הספוגית הקטנה הזאת שהייתה פעם בדואר ושימשה לבולים, ונוכל להשתמש בה כדי להרטיב את האצבע ולפתוח את השקית בנחת. תודה רבה. אוקיי, אוקיי, יפה. פליישמן, ריגשת, כי גם הילד הקטן שלי גמר היום את הגן שלו. אתה יודע שכל ההורים תמיד מתבכיינים על המסיבות סיום. אני מה זה את המסיבות? אה, באמת? וואלה, הילד סיים גן, כאילו, אתה יודע, עובר לשלב הבא. בוא, יש בזה קטע. לא, אני לא איתך בקטע של המסיבות סיום, כי באמת צריך לי כיסא נמוך מדי. אבל אם הוא מסיים גם חובה, או מסיים את כיתה ו' או מסיים י' ב', יש בזה, זה יותר אבל היה יום מרגש באמת. אני גמרתי גם, באמת? כן. זה לא יהיה עוד אחד, זה. לא יהיה זה, אבל יש קטנות. טוב, רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו שם בבית. תודה רבה, מתן פלד. תודה רבה לאיתמר פליישמן, אמיליאם רוסי, פיני אשכנזי. אחרינו האולפן הפתוח עם בועז גולן. ואנחנו, בעזרת השם, נהיה פה גם מחר ב-8:45. עד שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי, צ'או, להתראות, אוהב, דקל.